מי שעושה מה שמותר, אז הוא יהודי כשר. מה זה קדוש? מה זה קדוש? זה מי שלא עושה מה שאסור. מי שלא עושה מה שאסור זה ככה צריך להיות. אלא מה זה קדוש? קדש עצמך במותר לך. מותר לאכול בשר, נכון? בשר כשר, שחטנו אותו כמו שצריך, המלחנו אותו, בישלנו אותו, מותר לאכול, נכון? אומר לו, תקדש את עצמך. מה זה תקדש את עצמך? מה, צריך לטבול לפני שאוכלים בשר? מה זה קדש את עצמך? אלא התשובה היא, הגוף שלנו מחולק לשניים. יש את הבשר ויש את הנשמה. הבשר לא יכול לעשות כלום בלי הנשמה. בשר זה בשר, בן אדם שהוא מת, יש לו עיניים, יש לו אוזניים, יש לו פה, לא שומע. לא רואה, לא יכול להזיז ידיים, כלום. בשר זה בשר. אבל שהבשר מחובר עם הנשמה, אז הוא זז ואוכל ושותה ומדבר. תלוי למי אנחנו נותנים את האוכל. נותנים לחצי של הגוף או לחצי של הנשמה, בזה תלוי הקדושה. אם אני אוכל בשביל הגוף, אני יהודי כשר, ברוך השם, בשר כשר למהדרין, בד"ץ הכי גבוה, שמיטה לחומרה, הכל. אבל נתתי אוכל לגוף, זה רגיל. אבל האדם שנותן את הבשר לנשמה, עכשיו זה לא רגיל. עכשיו זה קדוש. איך נותנים לנשמה אוכל? זה כל התורה שלנו. האדם לא אוכל כשהוא רוצה, האדם אוכל כשיש סיבה לאכול. אני עכשיו רוצה בשר, מה אני עושה? הולך לסופר, קונה בשר, מבשל, אוכל. זה אוכל לגוף. זה לא קדוש. האדם שאוכל בשר, כי עכשיו צריך לאכול בשר, עכשיו יום טוב, עכשיו יש פה סיום מסכת, סעודה, עכשיו יש ברית מילה, עכשיו שבת, עכשיו זה אוכל של הנשמה. אותו בשר, אותו סיר, אותו תבלינים, אותו דבר. אני אוכל אותו כי אני רוצה, זה אוכל לגוף. אני אוכל אותו כי צריך לאכול עכשיו בשר, זה אוכל לנשמה. ואנחנו היהודים, ברוך השם, יש לנו הרבה הזדמנות לאכול בשביל הנשמה. כל שבוע יש לנו שבת, כל שבוע יש לנו באמצע השבוע איזה משהו, סיום מסכת, ברית מילה, פדיון הבן, חנוכת בית, יש הרבה. ואם אין, אפשר להכין גם משהו. אתה לא, אין לך שבוע משהו, תעשה משהו. תעשה סעודת מצווה. אבל אז אני מקבל גוף שאין לו אוכל, ונשמה שקיבלה הרבה אוכל. אז אני מתחיל להיקרות קדוש. וכמו שדיבר פה הרב יצחק, רק אז התורה יכולה להיכנס לגוף שלי. גוף שהוא מלא בשר, התורה לא יכולה להיכנס לשם. הביא פה הרב את הדוגמה של הדבש. הוא אוכל, אומר, זה לא טעים, זה לא מתוק. לא מתוק, דבש זה מתוק, מה אתה אומר לא מתוק? זה בעיה אצלך. אתה לא קדוש. לא ייכנס שום דבר. הוא בא לשיעור, כלום. לומד תורה, כלום. אין, שום דבר לא מרגיש. בטח אתה לא מרגיש. הגוף שלך מלא בשר. אבל אם לגוף אתה לא נותן אוכל, מתי שהגוף רוצה אתה אומר לו לא עכשיו, ביום שישי.
עכשיו לא. יום שישי בעזרת השם יש יין, יש בשר, אפשר להוסיף כל מיני דברים טובים. אתם בטח מכירים איזה דברים טובים יש. אומר לגוף לא, לא עכשיו. עוד מעט הנשמה צריכה בשר, אני אתן לה. אז הגוף שלי פתוח לקבל תורה. אז הגוף שלי מבין את המצוות. אתה רואה בן אדם בתפילה מתנענע, ויש בן אדם בתפילה עומד ככה. זה הגוף שלו מלא בשר, וזה הגוף שלו אין בו כלום, אז הוא מתחיל להתפלל, מתחיל לזוז. למה? התפילה עובדת, אין לו בתוך הגוף כלום. הוא רצה בשר היום והוא לא אכל. הוא ראה את כל החברים שותים והוא לא שותה, כי עכשיו לא צריך לשתות, עכשיו לא צריך לאכול. מה צריך? אוכלים כדי שהגוף, הבטן יהיה מלא, זהו. הגיע השבת, אוכל כמו שצריך, עושה סעודה. רגע, מה רציתי כל השבוע? רציתי את הבשר הזה ואת האוכל הזה, עכשיו נעשה. אני אתן לכם דוגמה שאני עושה, כן? סתם משהו שאני עושה, שתיקחו אולי לבית. אני הולך בסופר, אז אני קונה מה שצריך. יום רביעי אני עושה קניות לכבוד שבת, קונה, ואז אני עובר ליד הבשר. יש לפעמים בשר נראה טוב, של על האש וזה, ואז הראש שלי עובד, אני רוצה על האש. אז אני קונה, אני אומר תביא הכל. אני קונה, שם אותם בצד במקפיא, הראש חושב אבל כל הזמן על הבשר. מחכה לזמן, מתי אני יכול להוציא אותו. ואז הגוף ריק, אין לגוף אוכל. מגיע סעודת מצווה, תוציא את הבשר שם. זה שקנינו היפה הזה, תביא אותו עכשיו. אז הנשמה מקבלת אוכל. אותו בשר שרצית. רק מה? חיכית כמה ימים. אצלנו היהודים זה קצת, לא הרבה. למשל בפסח הוצאנו הרבה. היה לנו שבוע שלם לאכול. אז הנשמה מקבלת אוכל. אז אתה בא לשיעור, אתה מבין. לא סיפורים. כשאני מדבר מבין, זה אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, מהלך שלם. אתה מבין, הראש שלך לא בורח באמצע. אתה מגיע לתפילה, זה מתחיל לזוז. למה? הגוף ריק. עכשיו אני דיברתי איתכם רק על אוכל שנכנס מהפה, זה קל לעשות. יש לנו את העיניים ואת האוזניים. זה קשה מאוד. אבל גם הם אוכלים. גם העיניים והאוזניים אוכלים. אוכל לא שיוצא בשירותים. אוכל שנכנס ונשאר בתוך הלב שלנו. אוכל שאי אפשר להוציא אותו לעולמים. מה שאנחנו אוכלים בעיניים ובאוזניים לא יוצא לעולמים. אין שירותים של עיניים. בן אדם אכל וטעות חתיכת ברזל, אין בעיה, יצא. אבל אדם שאכל אוכל בעיניים לא יוצא לשום מקום. האדם שאכל אוכל באוזניים לא הולך לשום מקום. זה אי אפשר להוציא. אם אתה מאכיל את הגוף שלך דברים בעיניים ובאוזניים, זה נשאר בתוך הגוף. אחר כך אתה לא מבין למה. תאמר לכם הרב. תזכנו השם. איפה מאיר? תמשיך.
זה כן משה, הרב, אני ביקשתי לא לדבר שהרב נמצא, אבל... לא, דבר. טוב, רב מאיר, כותי איתם. אופרטור, רב מאיר עצה את ההיל סדר דונגזו הבין, רב משה נידם, הרב הגאון הרב משה נידם הונגן בעל ספר אוצרות משה הונגן דיין יונגן היסוני הוצאו עיין אני בוי פיו הינה מעניין קוגבין אז בואו נכבד את הרב לחדר את השוקים יונתן. טוב, מוריי ורבותיי, קודם כל, שמחה שאין כדוגמתה, פשוטו כמשמעו. עצם הדבר שאנחנו מתכנסים פה, אפשר להגיד, זה חלום גדול שהקדוש ברוך הוא נתן לזה ביטוי, ומחלום הפך למציאות אמיתית. ידוע שהקדושה נלחמת עם הטומאה, ובדרך כלל הטומאה מנצחת. ולכן אנחנו אומרים בחנוכה שהיה נס. מה היה הנס? אומר שרשעים נפלו ביד צדיקים. אבל מה זה נס? אומר שבדרך כלל הצדיקים נופלים ביד רשעים. מי שמנצח תמיד זה הרשעים. לכן באמת לראות פה כזה ציבור של בחורי ישיבה ובני תורה ואברכים, זה באמת, אני צריך למחוא לכם כפיים. ברשות המרא דאתרא רבי דוד, וברשות כולם ברוך השם, אני רואה את הפרצופים אחד אחד, ואני אין לי מחשב, כל הזיכרון פה, כל אחד מסתכל עליי ומבין מצוין למה אני מדבר, כל אחד ואחד ברוך השם. אתם יודעים שאנחנו, החלום היחיד שאפשר להגיד לבני מנשה, זה להיות דתיים בארץ כמו שהיו בהודו. לא יותר. ובאמת, אני ראיתי את זה מלפני כבר 10 שנים, והייתי תמיד אומר, תיזהרו, אתם באים לארץ, יהיה לכם קשה להיות דתיים, פה יותר קל. אני תמיד סיפרתי שעברתי בשושנפור בטיול יום שישי, וראיתי קבוצה של בחורים, הנה מחיר היה אחד מהם, מחיר פונו, כן, שפשוטו כמשמעו הם משחקים כדורגל עם טלית קטן ועם כיפה, בשושנפור, משחקים כדורגל. היה גם כן אחד, היה אצלנו בבית דין, יצאנו לסיבוב, יצאתי לקנות מזוודה בשושנפור, ראיתי אותו שוטר, עומד ומכוון את התנועה, עם כיפה אדומה. אמרתי, מה קרה? כיפה? כן? עם כיפה אדומה. פה רבותיי קשה ללבוש כיפה, וקשה להיות דתי, ועוד יותר קשה ללבוש כובע וחליפה. יותר קל ללבוש מדים, יותר קל לקחת רובה, יותר קל לשים בכיס אייפון, יותר קל לחיות כמו גוי. זה בדיוק ארץ ישראל מתאימה לזה, וזה באמת כיף. יש כסף, יש פריצות, יש טלפונים, יש כיף, יש הכל. אבל להיות בחורי ישיבה זה לא מאתגר הרבה. לכן יש שהקדוש ברוך הוא נפח בליבם את האהבה האמיתית של התורה, הם הצליחו להטות את המשקל האמיתי של בני מנשה, ולכן באמת אנחנו חייבים. דוד הוא היחיד הראשון שפגשנו במגדל העמק, ואז היה בשיעור עם הרב נבון, ואמר לו, אני אברך ורוצה עוד אברך ורוצה, צלצל אליי על המקום הרב נבון, אמר לי, אני לא מאמין, אומר, יש להם אברך, שחור לבן, אתה לא מאמין, כן, ברצינות, כן.
ומשם התחיל לעשות עבודה באמת אמיתית, והבא בתור היה ידידנו גדעון, שממש עשינו הברחת נשק, כאילו אנחנו מבריחים אקדחים שעושים דברים שאסורים על פי החוק, וברוך השם נכנס לישיבה, ואז משך איתו כל הבחורים שאנחנו רואים, חכה רבי דוד פותח ישיבה, ועכשיו לפחות הרווחנו דבר, שאתם לא מאמינים, יש שני צדדים, זה חשוב מאוד, אז היה רק צד אחד, והצד השני לא היה קיים, לכן באמת אני עשיתי מלחמה מבפנים חזקה מאוד מאוד, ורציתי שגם המלאך רע יגיד בעצמו ועל כורחו אמן. בליל שבת כתוב שמי שבא מהבית כנסת בא איתו מלאך טוב ומלאך רע. אם ראה שהשולחן שבת יפה והכל טוב, אז מלאך רע אומר אמן, כך יהיה שבת הבאה. ואם ראה על הפנים ומלחמה ואין שלום ואין זה, אז המלאך הטוב אומר אמן. אני רציתי שמבפנים כל אלה שעוזרים באמת ומוסדי להביא את המשפחות לפה, הם בעצמם יגידו אמן. והאמת הוא פשוט, כל פעם שצריכים להביא תעודה שבאמת הם רציניים והגיר הוא רציני, מה לוקחים? לוקחים בעור ישיבה, לוקחים חיילים. אם הם רוצים להגיד לרב הראשי שבני מנשה אנשים שלהם בני תורה, הם רוצים לראות לאנשים שהם באמת גיור אמיתי, מה הם מראים להם? חייל עם M16, אבל מה זה יעזור? גם גויים חייל 16. אז מביאים כמה חבילה אומר צבי, תביא 5-8 בחורים, ברוך הבא. 5-6 בחורים, ישיבה, ילכו לרב, להגיד לו שלום, לבוא אותם, אבל תבואו עם כובע, תבואו עם חליפה, כדי שבאמת יראו שהם בני תורה. וברוך השם, האמת הוא שמתאים לכם מאוד להיות בני תורה. מה הראיה? יש ראיה ברורה. איפה שאתם נמצאים, קודם כל אני מקבל טלפונים מכולם, ואני מעודכן מכולם, אבל כל ראש ישיבה מאוד מרוצה מכם, מאוד שמח ורואה קשה. אתם צריכים להבין שלכל ראש ישיבה עובד קשה מאוד, הוא משקיע מאוד, כדי שבחור ילמד עברית, כדי שילמד מה זה גמרא, כדי שיבין, כדי שיעשה הכל, משקיעים כסף, משקיעים סבלנות, משקיעים הכל, אבל רואים נשמה גבוהה. ונשמה גבוהה זאת רבותיי, היא באה שהקדוש הוא נותן לגר שמתגייר, נותן לו נשמה חזקה. גדולי ישראל, גדולי עולם, היו גרים. אונקלוס, גר. רבי עקיבא, גר. למה? אף אחד לא יודע, אין הסבר לזה. אבל כתוב בספרים שיש איזה נשמות מסובכות שהשם מעביר באיזושהי צורה שלא רואים, גם דרך גויים, כדי להביא אותם לישראל, ואז הנשמות האלה פורחות ויוצא מהם גדולי תורה. לכן השמחה והכאב מעורבים. השמחה שזוכים ברוך השם לבית כנסת מלא כולו בחורים, זה אי אפשר להאמון רבותיי, זה יותר חזק מחלום של יוסף בצדיק, זה חזק מאוד, לא חזק, חזק מאוד. אני באתי בשמחה שאין כדוגמתה, אבל יש עוד הרבה שנפלו מסכנים ולא יודעים מה לעשות עם עצמם. הם בנים, הם בנות, שחשבו שלחיות יהודי זה ככה, הראו להם את הדרך הלא טובה, והיום הם חיים כמו גויים. אני פעם מישהו צלצל אליי ממעלות, אמר לי תגיד לי, אתה מגיע לבני מנשה? לא, כן. אמר לי בוא תראה, בראש השנה בא אוטו של 5 אנשים, ביום ראש השנה, עלו לחבר שלהם, אכלו ויצאו, עלו באוטו ונסעו. אמר לי, זה רציני? אמרתי לו, אני אבדוק את האירוע, אמרתי לו, מה חושב שאני שוטר? מה אני יכול לעשות? אחרי שאנחנו מגיירים אותם, כל אחד עושה מה שבא לו, אבל האנשים האלה למה עשו את זה? משום שהם יהודים טובים מאוד. למה? לדעתי לא צריכים לבוא בכלל ראש השנה. הם צריכים להיות ברחוב ולחיות כמו גויים. זה כבר טוב שבאו בראש השנה לחפש ארוחה של חג ולחיות כמו יהודים. זה נקרא יהודים טובים. למה? לאור ההשפעה הגדולה של הרחוב, שהרחוב הוא קשה מאוד, אז רבותיי זה כבר יותר מדי. לכן מה צריך לעשות רבותיי? זה שכל אחד ואחד ידע ברור שכל בחור
מהקרובים. כל בחור מהמשפחה שאתם משכנעים, מביאים אותו לישיבה, תדעו לכם, הצלתם אותו, אבא שלו, אמא שלו, אחים שלו, הילדים שלו, והשפעתם לעוד חבר שגם יעשה אותו דבר. וזה רבותיי, מדינת ישראל לא מוכנה לזה. שבי ישראל קשה להם מאוד עם זה, מאוד. הם חוטפים שבי ישראל ממש מאז שאני נכנסתי, הם חוטפים מכות מכל הכיוונים. למה אנחנו מוכנים להביא יהודים פה, אבל שיהיו מקסימום עם כיפה קטנה. אבל מה זה הציצית קטן האלה? זה לא יפה בכלל. מה זה אומר למה הם ציצית קטן? למה הם הולכים לישיבה? למה לא לומדים מתמטיקה? אני הלכתי לאיזה ישיבה, רבותיי, לא תאמינו, ישיבה לא ישיבה שחורה. אמרתי לו, תגיד לי, אתם מלמדים פה קודש? אמר לי, כן, בנהריה. אמרתי לו, כמה שעות יש לבני מנשה פה שעות קודש? אמר לי, 2 לשבוע. טוב, מה אתה עושה צחוק? אמרתי לו, הילדים שלכם עושים חצי יום, ובני מנשה צריכים להיות כל היום ללמוד קודש, רק 2? למה? אמר לי, למה? אני אסביר לי כבודו מבין, כן, מה אני מבין? אמר לי, עליית הנוער נותנת כסף, והיא רוצה שהכסף ילך למתמטיקה ולגיאוגרפיה כדי להוציא בגרות, ואנחנו מעבירים אותם בגרות. אז אמרתי לו, תשמע, האמת הוא ככה, אני מעדיף יהודי טוב בלי בגרות מגוי עם בגרות. כמה עשיתי? אלה אנשים באים, לא למדו כלום בהודו, אני לוקח אחריות, מביא אותם, מגייר אותם. אתה מלמד אותם בגרות, אז אין להם יהדות. מה עשיתי? איפה הגיון? למה אתה לא משקיע בהם יותר? מה אני יכול לעשות? תוז לעזאזל הכסף שעל יד הנוער, אל תקבל אותם, תאסוף כסף או תשקיע עליהם בלימודים. זה רבותיי המצב. לכן כל ההטבות שנותנים מהמדינה, וכמה ישיבות, לא גדעון קיבל, גם בפתח תקווה וכמה ישיבות, אומר לא, אתם בישיבה לא מגיע לכם תוספת, לא מגיע לכם כרטיס חינם, לא מגיע לכם זה. אומר למה? אומר לא, זה לא מקובל. מה לא מקובל? אומר לא מקובל הכל. למי שיודע את הזכויות מקובל הכל, אבל למי שלא אוהב תורה סוגר את כל הברזים. לכן השתבח שמו, כל אחד ואחד חייב להיות גאה, גאווה שאין כדוגמתו. אתם הגעתם בגיל קטן לדברים גבוהים מאוד, הערך שלכם אין לו מחיר, אין. כל אחד מכם פה שווה מיליארדים, אין מחיר. והחביבות שלכם אצל הקדוש ברוך הוא אין לה גבול. כל אחד פה זה אחד מצדיקי הדור. למה? הקדוש ברוך הוא אומר, אחד שעזב את הגויים ובא ליהדות ולומד תורה, אומר זה נקרא קידוש שם שמיים. הוא עושה פרסומת טובה לבורא עולם. גם בהודו יודעים שהתושבים שלהם מצ'ורצ'נפור, ממורה, מפה באים לארץ ונהיים חרדים, רואים אתכם בסרטים. אומר מה זה התלמידים שלנו? אומר זה כן אדוני, זה כן, עזבו את כל העבודה הזרה שלכם, עזבו את הכל, עכשיו חביבי רק תורה ורק מצוות. אומר לו אומן כי יסופר. זה נקרא קידוש שם שמיים. כותב הבן איש חי שגר למה מצווה לגייר? אומר משום שהוא מבחינת תוספת מחול על הקודש. אולי תתרגם קצת דוד, אתה לא יכול רק לשמוע, טיפה לתרגם, בוא תבוא על ידי טיפה. בסדר, אני מדבר טוב, מבינים טוב או לא? לא, אני לא, תשמע, אני מבין בעיניים. בוא תעזור קצת, רק מדי פעם קצת, רק ולא הכל. מה שאתה חושב שזה, עוד פעם, רק משהו קצת. אומר הבן איש חי, שאתה תראה, רק תתחיל לתרגם, החיוך יחזור עליהם. בוא תראה. הבן איש חי אומר, שאני אתן לך את שלי, אני לא צריך למקום. תמשיך. הבן איש חי אומר, אני לא צריך ככה. הבן איש חי אומר, של גר, למה מצווה לגייר, שזה כמו שבת, ומוסיפים מחול על הקודש. גיור בולו כתיסוי טבו, הפלייס הבן איש חי נסייצו, שבת ניאדיגה חול פה קודש, נהת בית טבו היטייצו. ניקוטין לא פעד תינga נבילה טבו היטייצו. לכן אם גוי נהיה גר, הוא מוסיף בקדושה. יש ישראל, מוסיף עוד מהחול על הקודש, זה הכי חשוב. יעשו גוי חדזן תל חצון גיורן בולה הילה, שבת
ni ko thieng pa ibela bong wa chu kita bong chana chu goi khat gi uran bol te ngale ni ko thieng abela be hite thil thieng abela be tu שאני שואל אתכם שאלה, שבת נכנס בשבע, בן אדם לובש חליפה ומקבל שבת בשש, מה יותר חשוב? שבת שמתחיל בשבע או השעה הזאת שמוסיף משש עד שבע? השעה שמוסיף. למה? זאת שמוסיף הוא לא חייב, מהרצון שלו עושה את זה. אומר זה מראה אהבה, מה שאתה חייב אתה חייב, מה שאתה לא חייב ועושה אותו במקום חול קודש, כל הכבוד, זה נקרא שאתה אוהב את השבת. digo si per example khana sabat lu tai tau te sabat lu de te pungse gi ta bang kita hala pungse gi na minute shop ta bang in thum dan so 650 la belin sabat na malalut di kita halang la hoi zo su de zo te aki malalut pa su de zo te pri nei na malalut pa su ni khuthenga bela bi te zo לכן מי שבא פה מהודו לפה הוא באמת מוסיף קדושה מעם ישראל. אז ko hele india pa na hung israel hung so do na chu athieng bela bi te zo והם יותר אהובים מעם ישראל. אז mo chu am israel te sanga ngai lu zo hi te zo ולכן התורה מצווה אותנו ב14 מקומות לאהוב את הגר. אז תורה in mun som le mun lia giur bol ho na ngai lu de ti mun som le mun lia min pha hi ולכן יש איזה סייעתא דשמיא מיוחדת לגר, שפתאום הוא נכנס לתורה, נכנס לעניינים, מה שתלמיד רגיל יכול לעשות בשנה, הוא יכול לעשות בחודש. אז הוא פעם תהילה, הוא לוטה נהילה, תילו פית הבולדו, תהיתי זה גיאורן בולה, פנה זה פהי, אקו בקובלות דילאיון זו, עד הסונגיון, עדי תהי זו. לכן אנחנו פרשת קדושים, בחור חייב לדעת לשמור על קדושה. אז פרשת קדושים, הוא לוטה אותה, גולן חד קדיסון, פרשת חד קדיסון, קדישה תהין תהותה הין קומן דידן פסו, אקיבן תהי דידן פהי דנגאית. השמירה היא כמה שנים, לא הרבה. רק עד שבן אדם מתחתן. מגיל 17 שבהתחיל היצר הרע, ב-18 כאילו להזיז את הבן אדם, עד גיל 20, 21, 22 מתחתן, כבר יש פחות מאמץ, קל להיות קדוש, אבל בתקופה הזאת חייב לא להיפגע. Kum somnel hit kachu smira ne le kum somnel le te zia ne te ngai le smira ngai te poi te chi yang ong le mi hing kita ha lo nga pan ha la ngai ולמה? משום שבגיל שיש מלחמה באדם, אם הוא שומר את עצמו, הוא נהיה חזק. ai se priam te le mi hing sunga gal ki do jing hi alung sunga gal ki do jing jing hi te ya so ama le ma ki ve na hi le athing pa cho ha ven chana ama ha che che de ובן אדם חזק, הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. mi hing hung ha te nga pathin to ang ha te nga le pathin ki thupi na chunga panan pi במה זה מתבטא קדושה? מה זה קדושה? a ki du sa thing ki ti pa pi ham קדושה זה לא ללכת למקווה, זה לא לסגור עיניים, לא. קדושה דבר ראשון, צריך כל מה שמותר לא להגזים. אז פיאב תהיה לקידושה כי תפצו מקווה הנגע וציינגע כי דיפצו היפואל או נשינה למה פצו היפואיתיסו. ציל מותר פלו מהי לבעלודי יתיסו. אבו מבעלה בולודי תיסו. לאכול זה מותר, נכון? במידה. לא יותר מדי. אז אין נאפה ימצו פלייסו, אין נהני בעלודי תיסו. להתייל זה טוב? במידה. טיול בוליון פאי זה לא נערון סבון, טיול בוליון פאי זה לא המיים המלגל היום. היום במידה הלימיט הוא מנגי. מי זה מראה? זה מראה כמו אוטו. כשעושים לו טסט מה בודקים? אם יש לו ברקסים. אם יש ברקס, אוטו טוב. אם לא ברקס הוא לא אוטו בכלל. אז הוא גארי תבון היטי, זו גארי נהיה גארי נהוני הד דיויה. גארי פשוט הברק הוא מה הילה. הברק הוא לא גארי הילה הוא תבון איזו. לכן היום המכה של הדור, אני הנגלה האחרונה לקחתי להם את כל האייפונים אצלי. הרי זה הייתה אחת הבעיות הכי גדולות, שכאילו זה לא חוקי במדינה לקחת לבן אדם אייפון. אני לא אכפת לי מכלום. לקחתי לכולם בכפר חסידים את האייפון שלהם, והחלפתי להם בכשר, ושווה ישראל שילמה את הסים הכשר לכל אחד ואחד. אבל מזרחי קנה סים כשר לכל אחד ואחד. לא הבין. pensi piam tele iPhone, iPad ti ho kasir lo joy aden za pen hitay cho de azo ki far khasdim ko bitun afode chocolate pida sim pa kasir ke hitay cho aching pa na
מי מפה השאיר לי את האייפון שלו? בוא נשמע. iPhone ini piho tu koi ham te junum na live am tiso. No hum khabang. הם עוד לא פה אלה. הם יגיעו, חלקם הלכו לבית שאן. חצי מהם כבר. כן, נפלו. כן, כן. איך שיהיה, האייפון היום זה הנציג של השטן. Ai he dinga tu khanga dinga iPhone ki tin zo la ngang rap to asai sei yang na iPhone ki pa chu ye cha hara satan adinga asekatri nu ai so. מה נקרא השטן? אומר שטן הוא נראה צדיק. ובפועל בפנים הוא רשע. Satan ki chu pi hai apolag da buting le tsadik he chu ewang asung lang na mule rasa he chu phalo ai chu. האיפד יש לו דברים טובים, לכן הוא נראה צדיק. אז תלפת אמתאמו יש צדיק he le kilomay chu. אבל הוא לא צריך הרבה כדי להיות רשע. תמונה אחת מפיל בן אדם, זה מספיק. טיל אחד, זה לא רקטה פה מעזה. תמונה, וכבר מפיל את הבן אדם. אז איתי מיהנga pal איתי kai מילים חת מי אבל סהיון לאקיטן היי תאי ג'מי פה. לכן שמירת עיניים זה האלף בית של הקדושה. אז שמירת עיניים כטיפה זו א' ב' אבול פתנדינga תינתונה אבול כפתנה היטי. ובמקביל הכי חשוב זה ללמוד תורה. תורה זה תרופה אוגמנטין, אנטיביוטיקה נגד יצר הרע. אז אני נפצו תורה אז תורה פצו נזילה דהילי פה התורה פצו אנטיביוטיקה יצר הרע דינga אנטיביוטיקה תחת היטי. הגמרא אומרת אם יש לבן אדם הרהורים אז הוא צריך לבוא להרהורים של יצר הרע, לעשות דברים אסורים, לבוא לבית המדרש ואז בזכות התורה יברח לו ההרהורים. Asibin kadi sugai sehara padan zota an butahila hirurim palung sungatil palau pan gel tali people day bena midrasa lu hante se bena midrasa lu nahel azot hay hitay. שואל רבי לפיאן, מי שיש לו הרהורים של עבירה בא לבית המדרש, גם בבית המדרש יחשוב, חברחו, גם כשפותח את הגמרא יהיה לו הרהורים. מה, איך הרווחנו שיבוא לבית המדרש? יישאר בחוץ יותר טוב. אז בידי תהיל דתינga tum dan beta midrasa lo yeshiva hamelo kon alu tai tau se. Gemara po ahi yong le hirurai palung gel palau pas ana izing ngai chu khuti le phe makan na beta midrasa lo na polga ma khazalo ham tai. בן אדם יש לו דאגות בחוץ, חזי בית המדרש, גם הדאגות פה. מה עוד פה? בן אדם יש לו דאגות בחוץ, נכנס לבית המדרש, גם הדאגות פה, איך יברחו? אז פולga pa na lunggel num lo taung pang so insunga hong lu na beta midrasa hong lu na lunggel num lo taung ite ipi phachomam tai chu hela. איך חשבתם? מה אתם אומרים? Ipina gel gam. איך התורה יכולה להיות נגד יצר הרע? איך? Iti atora patsu yetse hara dengan neged ham tai chu. נו, בואו תענו, מבחן. יש נקודות. כן, חבל. תשאלו אותם אם יש להם תשובה לשאלה הזאת. איך לימוד תורה יכול להבריח יצר הרע? נו. מה? בסדר, אבל הנה הוא לומד, אבל יש לו עוד מחשבות. מה עשינו? איך יבריח את המחשבות? מה? איפה התבלינים? צריך חריף פה בלשון. על הדרך בית כנסת תשכח מזה, הוא כבר הולך ללמוד. כן, אבל איך זה עובד? זה לא שאלה שלי, זה שאלה של רבינו לפיאן. הוא שואל את השאלה הזאת. אני אגיד לכם, פשט תגידו אותו בישיבות. מה אומרים רבינו לפיאן? אומר, אם בן אדם אוהב מאוד פוטבול, ועכשיו לא יכול לשחק פוטבול,
אז הוא לא שמח. לא שמח, נכון, רצה לעשות פוטבול. הוא לא מוצא חברים, לא מוצא איפה לשחק. חסר לו, נכון? אומר לו בוא תשחק וולייבול. בוא תשחק בסקטבול. אומר לו לא, אני אוהב וולייבול. הוא לא עכשיו בו, אפילו אם בא לשחק וולייבול, עושה ככה. הוא לא משחק מכל הלב. זה לא טוב. So example kan tapi ayat sapana semua akan saya dia siapa akan saya lihat ya. Bi kan so example kana ekana football pe thanu kan tahu deh na. Ya football pe lu bi aloi team lu tahu deh. Football pe lu bi asa kisi team sini pas na. Ya so pe PT saya thanu kisi tu mah so aloi na pakai lu ya so ini volleyball kisi ini na basketball kisi ini. Ama so thanu na pas football so basketball atau volleyball itu. Tapi pas mungkin cuma thanu lo deh, so thanu deh lo, football so thanu deh na, so kisi mana abo ball deh. ברור. אבל אם הוא אוהב מאוד פוטבול ואוהב מאוד וולייבול והוא לא יכול לשחק פוטבול, כשמשחק וולייבול הוא שמח, אומר אין פוטבול, בסדר, יש וולייבול, אני אוהב את שניהם. Ya so nabi pas football tim thanu malang volleyball thanu deh, football kisi feeding aloi tiup deh na, thanu deh tiup deh loh. volleyball kisi deh, jadi thanu biasa so tiup loh le tiup body. אז הוא אומר רבי רביה, אחד שאוהב את הרחוב, יש לו הרהורים של דברים של עבירה בראש שלו, אבל אוהב לימוד תורה, אז במקום לחשוב על זה, דבר אחד שאתה אוהב לימוד תורה, יושב ולומד, אומר על המקום כל המחשבות הולכות. So bi lo le pian ase ya do ko football to volleyball ania ngai to ngaso, esi pas tora ngai do thanu ngai do. Aku betul siapa yang subuh ya ini, ya saya yang dia subuh football pa api itu volleyball pa na, volleyball thanu me volleyball akhir ngaso, doa lugian follow pa ke pas pamna ngai do pa. Karena ma orang ngai do di, esa lugian akhirlah ngai ini. לכן מה צריך כדי שהתורה תעזור שבן אדם יהיה קדוש? לאהוב לימוד תורה. Ya subuh media lapi kalau ni, esa bi pain ayu ai semua banga football pa au loa la volleyball, ani aso angai lu nai ale cium loa la ci deh. Siapa banga subuh media ile, ya cara ke do bina dengan aso, tora sama sapena izin masang tahu deh. Asumai lu masang aso, tora apa sengai lu, le ngai lu le dai bu ngai. Isi thanu pipaso, paso kan tadi cara ekonomi kabel tu deh. בן אדם אתה מעביר אותו מדבר שאוהב לדבר שאוהב, אז הוא שוכח את הדבר הראשון ונתלה בדבר השני. Ya so biasa terlalu pai, mingkali tiga ingai lu nai ai deh. Kita kadang ingai lu pai bol tu le, tapi orang so pakai lu tai. Ani ai ingai lu nai ai so, kadang bol tu le pakai lu nai. לכן בחורים יקרים, אתם צריכים לאהוב את התורה. Ya so jadi kan sebelum kita korang jadi nama sebenarnya, orang sedikit macam sebenarnya, boleh mungkin sebelum ini le, orang masuk ini masuk jadi itu sebenarnya. איך אוהבים תורה? זו השאלה, איך עושים? Depois eu orang zina itu diso, boleh mungkin ya, itu orang kan itu dah, depois. אוהבים תורה כשלומדים הרבה, אוהבים תורה כשמבינים טוב, אוהבים תורה כשרוצים להבין טוב, ואז נקשרים עם התורה, בן אדם יש לו חומת מגן, שבעזרת השם ימשיך בדרך הקדושה. Jadi ini orang itu dia minta poin cuma dia akan nafsu, orang hazina yo, hazina pun orang itu tadi, ani nafsu orang hitim aku ni jenis hitim aku nafsu, orang yang itu lagi ni tadi, atau nafsu hitum napa ini napa aku nafsu orang kini orang itu pasuk kini tadi. גם ביניכם בחורים מדברים, צריך תמיד להכין איזה דבר תורה, איזה משהו, איך אתם לומדים, שתמיד יהיו דברים של קדושה ביניכם. Ya so yesiva halu na ho oi na no le, dan so ka te loi le pa ki kana to na siro, loi le no le, loi pa ko dan so tor to na na to ra sei da na da ki ko kisi le ne kana. Ya so le koi ko se to ra ku yesiva ko sei ngai. ואתם תראו רבותיי, אתם עושים פה מצווה גדולה של כיבוד אב ואם.
Edi katsu Torah se tapoi dudan se kami de Torah se tu sumitatin mika Torah se na yaile rula pa ngai Torah na se pana mitzvah kibo abayim asukuri de. ההורים אוהבים ילדים מחונכים, אוהבים ילדים שמכבדים אותם, אוהבים ילדים מסודרים, לא אוהבים ילדים של הרחוב, לא אוהבים ילדים של ריקודים, לא אוהבים ילדים של אייפון. כל ילד שהוא טוב, במיוחד ההורים של הודו, הם רוצים ילדים כנועים ומכבדים אבי ואמו, לא כמו הרחוב החילוני. יעזו מינו לביפה הינה ספר מתאר, מינו לפה הומיתים מינו לביפה עד איזו Bangsa dia mitele aza sudah lalu itu bina aza aku ngaiding alu lepas saat ini lalu lepas saat itu si ngaiding banga untai za tu lalu lepas ngai itu tapi bela dan sebelum lepas saat ini ibu bangona amo tu lepas ada itu itu ולכן כל מי שמצליח בישיבה ידע ברור שעושה נחת רוח לאביו ואמו. יעזו הדי חצו מיוחדים וידוע ישיבה תורה איזריה תורה גדיה הנה וכמו שהייתם מכבדים את ההורים בהודו, פה תעשו פי 2. אם אבא מנשקים לו את היד, אם קמים בפניו, אם לא מתחצפים אליו, מה שאומר אבא זה קדוש, זה מצווה שאין כדוגמתה. Lu lepas tu apa tu? Ini cuk doa, ini cuk deta. Lu lepas tu masalah kita doa, lu lepas masalah tinggi. Abang lu lepas tu ho. Jadi ini lepas yang dia tahu ini. Lu lepas tu sesuatu tinggi tahu adi. Dia kita tahu dia ini kita perlu yang kurang. ודבר אחרון, אתם צריכים לדעת שכמה שאנחנו גאים ושמחים, יש אנשים שבוכים על שאתם נמצאים בישיבה. Ele masih bermitra tua ini orang kepala itu baru masih isi bayu met orang asal kepala lebih tak baik kepala bah amin hikaya itu tidak tua di pun kayu na lebih tak tahu ini. ואולי גם יש ניסיונות של פיתויים כדי לדחוף אתכם לצאת מהישיבה. אז כאילו tua ini kepala met orang asal kepala yang dan orang asal itu wahai dari sedang pembunuhan atau nama yang nama לכן הדרך היחידה זה להוסיף עוד בחורים ולעשות כוח של אהבת תורה בארץ ישראל. במיוחד אחינו החדשים שהגיעו לנוף הגליל, שבאמת לא יודעים מה לעשות, וכל אחד אומר להם משהו, ולא כולם מודרכים לתלמוד תורה ולישיבות קדושות. ברוך השם, בטבריה כולם הלכו בכיוון, בנשר גם כן, בית שאן התחלנו, אבל המלחמה גברה, לכן כל אחד חייב לקרובים שלו לאהוב אותם ולקרב אותם, לשים אותם במסלול של תורה אמיתי. Yesu iwa sepanto yang dulena ya betul gua orang itu di bawah itu kita tak tahu kita tahu itu karena no bageli lah ho betul tengah hona yang so ganda tapi di hoja siat he boy di tu dia hoti lohi ya sana pi dono dai nak cikgu de loile paiti ke hosu to ala ma puyale tisona pi boy tadi. וזה עצמו שברוך השם התכנסתם אף אחד לא ידע מהשני שיש כזו עוצמה של בחורי ישיבה. ברוך השם עכשיו כל אחד ואחד רואה עין בעין נראה שיש ברוך השם כוח גדול של בחורים שלומדים תורה, וזה כבוד גדול לשבט בני מנשה. אלה גם סוגרים מתאלה במענגים פעלו במעט פעלו אינה איזה גאמן פעלו היא ואותו היית תאי מודאוות תורה איזה נס כמותו איזה בעקונה kada kada itu bang di pun dipakai bang kada kada Why like we think mutabe isi torai se na pawi mere si ke ading ayo lopi na ayo le pasana ke kala nata hai יהי רצון שבעזרת השם תמשיכו ותעלו במעלות התורה והיראה. ויהי רצון שתהיו תלמידי חכמים כולכם ותבנו בתים של תורה ותמצאו קלות גם כן קדושות וטהורות
לבנות בתים של תורה, ותשמשו לדוגמה חיובית לכל אחינו בני מנשה שנמצאים בארץ, שככה צריך להיות יהודי טוב, וככה שווה להתגייר, וככה עושים רצון השם. ואני מבטיח לכם שהברכות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לגר יתקיימו בכם בעזרת השם, ותעלו מעלה מעלה, ותצליחו בכל מעשי ידיכם, ותודה רבה לכולכם, חזקו ואמצו. כל זכות הרב. הרב para papel, הרב חנן papel בעיניים. לא אתה תצרחים הוא ילספיל נקרא לשמחה שאני קורא מורב קוק לא תחשוב בשבת מה הוא עושה. חצי שעה בערך. שם מאחד. מאחד אתה עכשיו. וואי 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 וואי. ככה אתה צריך לעשות כל יום, אתה יודע. יש הפסקה. אבל שלא זה לא נורא כזה מ-1 עד 3, אז 3 עד 8. אני ישנתי כמו שצריך. טוב. שב גלעד, שב, שב. טוב, מי מתרגם אותי? יש כאלה שהם לא יודעים. מה, צריך לתרגם. שמחה, אתה מתרגם אותי? אז מי יתרגם? את התרגום שלך, נכון? כן, כן, כן. אין לי מי שיתרגם אותי. המתורגמן עליו. הנה כך. חדש. חדש בשבילך. אין פה אף אחד. מה זה רב? טוב, דלוק. תגיד. לא, חבט טוב. לא, סתם. דוק. טוב. אם רחם נמצא פה אני יכול להתחיל. ידוע ומפורסם, כולם יודעים, שתלמידי רבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא נפטרו בימים האלה שבין פסח לעצרת, בין פסח לשבועות. ולמה הם נפטרו? בגלל שהם לא נהגו כבוד זה בזה. שמעתם? לא כתוב חס ושלום שהם רבו. הם לא נהגו כבוד זה בזה. ונשאלת השאלה, מה עד כדי כך מגיע להם מיטה להרוג אותם? לא שמענו שמי שלא מכבד את השני צריך להרוג אותו. עוד לא שמענו דבר כזה.
צריך להבין, חמוד. Iya sama mana deh. Ta Rabbi Akiva student ozu tu apa na pesak apa na zu kha sebut na zu cicai ki. Na deh. Ara pan sai zu iya sama wa ibizia tiu ha piso. Pasu ni na khat le khat akiza tu go he ni. Ta zu ken ama ka za lo mana zu ka ti ngai na. Ke medium se ka za lo piso. Ma ka ti lo pia. Na deh. Ma medium se ka za iso. Ma ka hin zum be lo pia. Da zu pi ki sai na ham de lo. هذا أكيد عطوله ديفيس فانتينو هاي بوني تتساكي. אז כדי להסביר את זה, אני אספר לכם סיפור שכתוב בגמרא בתענית. כתוב בגמרא במסכת תענית, דרך אגב זה קשור למבוא. כתוב בגמרא במסכת תענית, הנה רק הוא הבין מה שהתכוונתי. וכתוב שרבי אליעזר ורבי עקיבא בדור שלהם היה עצירת גשמים, לא ירד גשם, ואז נכנסו כולם לבית הכנסת להתפלל והעבירו לפני התיבה את רבי אליעזר הגדול ואמר 24 ברכות ולא נענה. כמה שהתפלל לא ירד גשם. ירד אחריו רבי עקיבא ואמר אבינו מלכנו חטאנו לפניך, אבינו מלכנו עשה עמנו למען שמך, ומיד ירדו גשמים. שתי משפטים. אז כל האנשים אמרו שרבי עקיבא הוא יותר מרבי אליעזר, איך זה יכול להיות? ואז יצאה בת קול מן השמיים ואמרה לא מפני שזה גדול מזה, אל תחשוב שהוא יותר גדול, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. ונשאלת השאלה, זה עוד יותר קשה. אז אם הוא קפדן, אז רבי עקיבא יותר ממנו. אז מחזקת את מה שאנשים אומרים בבת קול. אז מה היא אמרה? צריך להבין. הבנת את השאלה? שאלה סוברה, שאלה רבי עקיבא. הרי הבת קול אומרת, מה היא אומרת הבת קול? שרבי עקיבא הוא ותרן, ולכן הוא נענה. רבי אליעזר הוא קפדן, אז מי יותר טוב? רבי עקיבא. אז האנשים צודקים שהם אומרים שרבי עקיבא יותר. זה לא מובן, אז מה היא הסבירה? פה, רחם, פה. Guhong tu lo pa nai gu hai za no ka gu su talo ina gam go ta hi ye de un talo ni uchi pa na so rabi ki wa to rabi le za ama te ni phang lai ye de so rabi le za ga to chu rabi ki wa ra pa na le rabi le za chu hong yin a hong ta ye ti ai wan ni kha na ai ti sa su na express ko na so le ke ro se ko he ai ka ke ti ve ti to to ye na ama so mi le ni cha ta ye de so bra kho so de ni sa ye su na express ye lo express bi a wa sa cái cho toàn tao là gì đấy gù trúc phải không dù cái khi mình xử là giảm cũng là rồi thì pha nào chụp bí sẽ ăn cải thảo về để cho ra ba thu nè là bí cái vào điểm độ sâu hết là bí cái vào không tao hết à bí nó mà cái nó là ta nó được cái này và cái là mình mới có thể tao hết đó à bí nó mà cái nó à sẽ để mà ăn sữa mẹ là mình chỉ có sự chính thay là điều viên này cú này tiêu này chỉ phát là chốn của hung duệ thì tăng là thì như thế này mấy cái đạo của em của hung duệ này của hung duệ phát là chốn những gì ấy mình biểu sĩ những ngày cái kiểu tạo là sao nó quá là vì đây là sáng á vậy là vì cái vấn đề rồi thì cái đạo chốn kiểu hậu tu vậy thì phải là vì cái vấn đề này là vì cái vấn đề này bác cô lúc này vì sẽ chỉ vì này ama zo zele ama ne zo zele a guzu hi ko ahilla rabbi eleza to strict hi kapdan na ji ye ti le chun aba sei di lo na sei be le na chi hi tu ama thu tan dan na rabbi ki ba la tu chunga na zui lo le jing le zui ta be ta chana ti na angai yong te khanin hi chi hi mi ngai dong sei hi chi ngai dong lo ko ma na bo hi le na chi di yang ko kha le na hi di yang Rabbi Akiva là tu đi na kia là gì đấy na là
bây giờ ba để cho hiện để cho to ra pan quy xuân tổ chung ba cô đi đi phía sẽ ama sang ama adu zo hichi e hipo để cho na le Rabbi le da zu Rabbi ki ba sang nhiều zo hipo để ai là phía sẽ ama sang ama in như ngày đông thiên ama như ngày đông thiên hipo để na le hết chỗ hiện là chỗ Rabbi ki ba til bol pa ze a zu gu zu cho na le gu zu cho à tụi thì là chỗ bị họ sẽ hiện để cho Rabbi ki ba hồi rồi chỗ là khó rồi chỗ là Rabbi le da sang để cho Rabbi ki ba le gu ki mu Rabbi le da gu ki mu na le Rabbi ki ba le ki mu cái chỗ là chỗ là mi pi tên về Rabbi ki ba le để đấy thì tại vì sao bạn có lên khi về thì בשביל לתרץ את זה, אני אספר לכם עוד סיפור. סיפור מאוד מעניין, שכתוב בגמרא גם במסכת תענית, על רבי יוסי דמין יוקרת. או רבי יוסי דמין יוקרת, היה לו תלמיד שקראו לו רבי חייא בר אבין, ככה קראו לו. הוא היה תלמיד בישיבה שלו, והוא ברח ממנו. לא אמרתי לטבריה, למקום אחר. והוא ברח ממנו, והלך ללמוד אצל מי? אצל רב אשי. טוב? עכשיו אתם יודעים, פעם לא היה וידאו, לא היה מצלמות, לא היה תמונות. היו שומעים את האנשים בשם, אבל לא יודעים איך הם נראים. עכשיו רבי חייא בר אבין יושב מול רב אשי, רב אשי לא מזהה אותו, לא יודע מי זה. אבל את השם שלו הוא שמע מכל מיני מקומות שאמרו לו, היה אחד מהגדולי המוראים, יכול להחיות מתים. והנה רב אשי יושב בשיעור, ואומר להם הלכה בהלכות שבת. מה ההלכה? השולט דג מן הים, חייב. אם אתה מוציא דג מהמים, אתה הורג את הדג. אסור להרוג נשמה בשבת. אבל אומר רב אשי, כשאתה מוציא דג מהמים, הוא לא מת מיד. הרי אם אתה מחזיר אותו מיד, הוא ממשיך לחיות, נכון? אז איך נדע אם הוא מת או חי? אומר רב אשי, אם יבש בו כסלע, אם יתייבש הלחלוחית שלו בגודל סלע, כמו 10 שקל, אז סימן שהוא כבר מת, גם אם תחזיר אותו הוא מת, זהו. ככה אומר רב אשי. רבי חייא בר אבין מצביע, אומר לו כבוד הרב, זה לא מדויק מה שאתה אומר. תגיד בין סנפיריו, שבין הסנפירים, אם יתייבש כמו סלע, אז הוא ימות. אבל אם זה בבטן או בגב, עדיין הוא יכול לחיות. ככה אומר לו רבי חייא, מעיר לרב. רב אשי מסתכל עליו, אומר לו, תרגז עליו. אומר לו, אתה יודע מי אומר את החידוש שלך? הגאון הגדול רבי חייא בר אבין אומר, למה אתה אומר את זה בשם עצמך? אמר לו כבוד הרב, זה אני. אומר לו, זה אתה רבי חייא בר אבין המפורסם? אמר לו, כן. אמר לו, אז מה אתה עושה פה? אתה הרב שלך זה רבי יוסי דמין יוקרת. מה קרה? באת אליי? מה, הוא לא טוב הרב הזה? אמר לו כבוד הרב, רבי יוסי דמין יוקרת הוא בן אדם מסוכן ביותר. הוא הרג את הבן שלו ואת הבת שלו. אז אני פחדתי שלא יהרוג אותי, ברחתי משם. תרגו בכבוד. באמצע המתח? כן. Basically, tadi nak kau pergi bisnes kaya tapi, basically tadi nak tu siapa kan saya dia tu ta iso na itu kau tu dia tim sini nak Arabi, akibat Arabi dia jadi orang sana. Masa orang ni usin ni, video isi dia minum kerat, video isi dia minum kerat, kita kami kanu Arab pakai tak ada ni nak setik kadon. Ama in student kami ni, Arabi kia bar Arabi kita. Arabi kia bar Arabi tu, ayah. Mau lenade ni sebenarnya kan ini pun tentang Arabi kia bar Arabi ni bet madrasah adalah Arabi isi di menukar adalah Arab asli pemadam ni na Arab kan saya itu istilah sedora napa nanti dia adam bukan show itu bet siapa lah tahe Arabi isi di menukar adalah Arab asli pemadam ni na le jadi tiba nak kita dia anak ni na nung nak kita di belakang Asli ni kata Allah kata saya. Biar lah saya yang tidak
koi ile sabat nya mim khan in nga chu tu ya pa na la do a hiya le chun an koi lu jong le chili ta na ya chu tu tha na ki sim he fe so cha chu rabbi hiya bara bin ding do he te ai na ra a sin ma rabbi hiya bara bin he he te sa rabbi hiya bara bin chu ding do re bi na thu sai pa chu as epiti sai da 100% la a na ne hin la tham cha a ba me te so epi ham te na ne de chu hi chia ki sai pa chu an lit ki ka ki sei bu te so anga chu tiang chong pung ti example a nga ko kala to ala chun nung koi pe yong la chun thiam hilo chu na le ai la iti ting le thai yong te so anga ko kala to pa na hu tiang chong pung ti chu a got ma na le a ta sa chunga na a got ma na le tui nung koi lu chong le chang pa do te le thau thu bi pe che le pu tha na me ki sim ta a pa na chi lo ka hei tia tu sei le hian a bi hia bara bi ding da re bi na tu sei pa ti hi e te so a ba ze na lai e ti na e pia ma ba zo ti a li ki ka ki sei hi bo e te chu pa a li ki ka hi na a la e kha de pe a to me long hoi lo le a nui la nga oi la nga ko a li lo zo che la ko ko hi le la hing tho tho di e te so ta a su lu hang ye na bi na bol pia na do na sei na nang koi ne hi a ji hi du su na sei ha namin na sei pa min zau lo wa ibjanang halaka nang mi khat sei khat tu janang nang seda na ki sei ha si na he chu tu sei tu ko isia ne na ara na rabbi hiya bar a bi na ma tu sei he ama hum bin ga re bi tu ke it's pa na so nang ne ha ti ta raf ne fu sam ti tu pe raf bin ta ke thang pa tu nang ne ha ti אמרת להם למה הוא ברח? תגיד להם. באמת קצת.但是他们讲的是让阿信比赛，你做那样的做那拉巴的比游戏的民族发明出来，因为咱们都那很大阿ham的上，阿嘛比赛让阿民农他的一年的上，个比赛的，一比的用的，阿咱们多少把个样给他的拉巴，这是种经验当中的呢，你老会说，咱们在经验中来的。טוב, שואלת הגמרא, למה הוא הרג את הבן שלו ואת הבת שלו? ברי מהי, מה הסיפור עם הבן שלו? אומרת הגמרא, שהוא רבי יוסי דמן יוקרת, היה לו שדה, והוא צריך פועלים. איפה גלעד? צריך פועלים לשדה. איפה מנשה? והוא צריך פועלים, הנה הוא פה. הוא צריך פועלים, אבל הוא סיכם איתם, לא מנה חמה, שווארמה עליו, וארוחת צהריים עליו. הם עובדים אצלו בשדה, מהבוקר עד הערב, בצהריים הוא מביא להם לשדה שווארמה. אבל הוא לא הגיע הצהריים, מחכים, רעבים, מתים מרעב. הבן אדם לא מגיע, רבי יוסי דמן יוקרת נעלם. ועבר שם בשדה הבן של רבי יוסי דמן יוקרת, כנראה הוא גם היה מקובל גדול, ואומרים לו, כבוד הרב, כפנן, אנחנו רעבים, אין לנו מה לאכול, והוא מסכן אברך תפרן, אין לו שקל בכיס, מה יעשה? לא נעים, אבא שלהם הבטיח, והוא לא הביא להם כלום, והם לא אכלו מהבוקר, ומרוב שלא היה נעים לו, היה עץ תאנה, עצים בלי כלום, אמר, תאנה, הוציא פירותייך ויאכלו פועלי אבא, ככה אמר, מיד כל העץ תאנים, אכלו ואכלו עד ששבעו. עכשיו אבא שלו רבי יוסי לא ידע מכל הסיפור הזה, הוא היה עסוק במצווה, והוא כבר השווארמה היה אצלו ביד, רץ בשעה 4 בצהריים, רץ עם האוכל, וסליחה שאני איחרתי, הייתי עסוק בפדיון שבויים, וזה, אומרים לו, אתה לא צריך להתנצל, רחמנה לסבעך, כי הכי דאס בעברך, שהשם יסביע אותך, כמו שהבן שלך יסביע אותנו, לא רוצים כלום. אמר להם, אבל הוא תפרן, אין לו שקל, מאיפה הוא הביא לכם? אמרו לו, כך וכך היה מעשה. הוא מקשיב, שומע את הסיפור,
במקום שיגיד, איזה בן מקובל יש לי, מה הוא אמר? מה? ככה הבן שלי עשה? הוא הטריח את קונו להוציא פירות שלו בזמנן, יאסף שלו בזמנו. מת במקום, הבן שלו. אומרת הגמרא, ברתה מה היא? מה הסיפור של הבת שלו? היה לו בת, איפה, לא רוצה להגיד, ממלכת היופי. ושימו לב, הנה בנימין וחזקיה צוחקים. טוב. ולא היה כמותה בעולם. ושימו לב טוב, כמובן שאבא שלה היה שומר עליה מכל משמר, והייתה צדקת, הייתה הולכת לבית כנסת להתפלל, בעזרת נשים כמובן, ופתאום יום אחד אבא שלה רואה איזה בחור מציץ מעזרת נשים להסתכל עליה, הוא תפס אותו על חמה שנקרא, אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, כבוד הרב, אני יודע שאתה רוצה חתן שיודע את כל הש"ס בעל פה. אם לנושאה לא זכיתי, לראותה לא אזכה, לפחות להסתכל עליה. אמר, מה עד כדי כך המצב חמור? אמר רבי יוסי דמן יוקרת, שובי לעפרך ואל יקשלו בך בני אדם. מתה במקום. ונשאלת השאלה, עדיין, למה רבי חייא ברבים ברח משם? מה, הוא עשה איזה משהו רע? הוא הסתכל על משהו? הרי הוא היה, אמורה יכול להחיות מתים. אז מה הוא פחד? למה רבי חייא ברבה פחד מרבי יוסי דמן יוקרת? תרגום. תעשו, מה קרה? עוד פעם. קח את שלי. עד אותו פיסיה גמרן דותו רבי יוסי דמינוקרט סון אצפה סו איפיטי הרב אסינן דותן רבי מעין אצפה סו סימצויטי ניחד רבי יוסי דמינוקרטים לא קודי נהה כמה ישיבה אומזינה וכהלונה גילה תמיד ספר דצרבונה צו הרב מנה חמה פידיום כהלונה Islam hotel lo ali dia tu sawar ma ti de te dia tu be alo kui dinga tu aga ko di pang alo na Muhammad nam dia lo ngo na tong de ta ba to di yang sa pasal sina ang to ni pi se ma se tu ding ka la na ni lo we ding ka ma ta ko we na gam chara ka hum ding na ni lu kan to ni sawar ma tu ta ni lu na tu ta na to di le okay ti ba na to ni Ibyong titam tele jazu na kongaji at kamo siuhi amahi sawaman suati at sila pa tarapahi hungin na tahi hungkiriya talo na jazu hat sita kumbaro kungni gay mo mo ta hezin ka natong kinu ano nelo gikil mo mo ta kunglia su ata pamong ki hat ta na rapa yesi din ka ta pa Stefana de vera yesi din ka ta pamong ta la su Aku ani mau suka cium nak mau suka cium, ama apa macam rebe biar ni di ni piu ni, piu sam tu na apa nak tong kahivin kahiu kita ni nak ciro tu ni di ni piu. Asa kau sefde agro sam umlo. Jadi langat cek kini kada umlo. Aki mai masuk cik kan mampu lo ni na. Arapan tu tamprak ni na. Macam ni lo. Lepas nak tu body umtalo. Ako mai bạn nào là hết tiền na hiện tiền na tụi ấy có sẽ là happy vibe không hả nè giờ thấy chẳng hạn cho họ happy vibe không cho bọn muốn hiện tiền rồi không cho sắp bóng dài nữa rồi happy đi sẽ tiền na naga xếp đôi này à giờ chú gặp ba là tổng hồ này thì naga xếp đôi này à tiền na chú pung điêu sẽ nông gà đó hiện tiền bạn nào để phát nào chú kilo số cho ông gà sa gà nó cả ní em mà ta và sẽ tạo là so cái cầu nó và sẽ là đều thế này ok và sẽ là này đó thì chỉ phải là giúp cùng lý ta thôi hồi hôm nay mi vào phát na lý giới si để mình nó cả là cái shawarma to không phải luôn đi còn mà tụi nó hey này ngay đâu mình video suy im cái gì chứ nung mai khác ai rồi bắt đầu phát coi thế in cái hạt đồ yêu vào là tu ai yêu điều cái tu toàn là phát yêu vào là cái thà điều đấy nè
kapuang ki pui tu suwa ka da du ta suwa da kal siu suwa de de lo du hi pa tu asuri na ti su pi jon su rin ki te jo ti pa su ka ga bui pi he de sum ko hol le le na ka dot na ka ge he te jo lung se te ni ngai dong ni e pi se be ngai dang thu ngai he te jo e pi je no na cha pa hong ye i ba ba ta we jiang khang ne lo pi tin na ba la ti ke za te na khung hin no ki hi ni tu ni pi ji te na khung a ko na hi ti ja so thu sim pa so se pi le ti pa na pi se no bi yo si de mo twa ne e pe ka ke pa e ti lo he la pi se si i ka cha pa te na a dong nyeu cha khat a ga ki sa se do sa te ba na cha pa ka ni a ti nai sai de de so pi cha na so to la he na ti na ke pa ko ni thing phung a pha lo ga na ke sa na no a pha lo ki nu de ti le a mu ni chi tai de so ta ba so pi ta su a cha pa pha de ngày đông lo anh na tu là US di US di nó có action của gì vậy nè cái nó mà tu US di họ mal cái thì tu bên dem nu bằng họ hay là coi được bởi không phải là gì nè làm phải cái ông phải tu mình làm cái làm dan US di họ cái dem nu bằng họ hay ni phát lắm bia không nghe phát nu tu bên kia sẽ nên tao nó mong tiếng không nghe đấy rồi bây giờ thì mình có hậu ý nào không đủ đây rồi anh nào có tao ăn vào đó không khí đâu mà sao nó có này phải tới thì vì nó buồn thì là cắt tao luôn nè thì nó buồn sẽ tự nhiên thế thì nó bị sẽ revi kitchen pi đi là cái kitchen pi thấy tập con na ở đây cho nên năng nhìn nó đầy chú cái hoạt động này đầy đâu hết thì nó là cái hoạt động năng đầy chú sát sai đi hay là sao thì nó đầy cái thứ thế mình cần nên alo quý cái thế với lại cái tora cái hết rồi à đó là kitchen pi về cái kitchen pi thấy lâu ta dùng về à bây giờ hơi nó về các bạn đi Arapan pi se hit su za da chu hitina se di kachanu le shi kinung su ta ne se a hin la a mi se sunga mi khatang ko si sa ni tin pha na chu le shi kinung su ta ne ya chu thian na hi tai te sa ma na ke da chu tan ko tha le Olo si ma so be si ta se lang ora כן. di mo ju pe bi o si tu si ma ko na ta pan bi bo le hey ga lo lai khata ga sa ai to ai ba ngai su pi te vi ni su pi kwa ho pa zo kil taung le hey ga lo pa na gao sa be zo a ke na te te ne te אז מה התשובה? אז למה רבי חייא ברבין ברח מרבי יוסי דמין יוקרת? אלא התשובה היא, זה קשור למבוא. התשובה היא שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו במידת הדין. לכן כתוב שאמר לעולמו די. שהוא ברא את העולם, יש מה שנקרא חדר. אתה יודע מה זה חדר? ראשי תיבות, חסד, דין, רחמים. חסד, גבורה, תפארת. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו במידת הדין. כי הגשמיות זה דבר מצומצם, דין זה צמצום, נכון? זה מה שנקרא צמצום. הצמצום זה מידת הדין. קדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. מה זה אומר מידת הדין? אתה עושה משהו לא במקום, טח, נגמר הסיפור שלך. ראה הקדוש ברוך הוא שאי אפשר, אם אתה במידת הדין אתה צריך להרוג את כל העולם כולו. אין העולם יכול לעמוד במידת הדין. עמד הקדוש ברוך הוא ושיתף את מידת הרחמים. אמר, אף על פי שלפי הדין אנחנו בבעיה רצינית, אבל מה דחוף? אתה רוצה להעניש אותו? מה דחוף עכשיו? תחכה עוד שנה. בינתיים הוא יחזור בתשובה, ואז התשובה שהוא יעשה, הוא יעקור את החטא, ואז לא יצטרך להעניש אותו. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זאת אומרת שאנחנו לא יכולים לעמוד בדין של הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר דוד המלך, מי יצדק לפניך בדין? מי יכול להגיד, אני ישר פלס? אין דבר כזה. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל אומרים בעלי המוסר, יש צדיקים שהם מנהיגים את עצמם על פי מידת הדין. אחד מהם היה רבי יוסי דמין יוקרת. אתה עושה משהו לא במקום, טק, נגמר הסיפור שלך.
אמר רבי חייא ברבין, אני לא יכול לעמוד, אני אאחר כמה דקות לתפילה, זהו, נגמר, איפה מנשה? יאחר כמה דקות לתפילה, נגמר הסיפור שלי. אני לא יכול להיות איתו, אני אלך לרבשי, רבשי הוא מהפשוטים, ככה מידת הרחמים, מעביר אפו, איתו אני יכול להסתדר. עם רבי יוסי דמן יוקרת זה מסוכן מאוד מאוד. אותו דבר רבי אליעזר ורבי עקיבא. רבי אליעזר הוא היה מתלמידי בית שמאי, מידת הדין. זה הכוונה שהוא אינו מעביר על מידותיו. זה המדרגה הגבוהה שלו, שרבי אליעזר היה יכול לעמוד בדין, הוא לא אכפת לו שום דבר, אין לו לא ימינה ולא שמאלה, ישר פלס. אמר הקדוש ברוך הוא, במידת הדין, אי אפשר, אין לא מגיע לכם גשם. אבל רבי עקיבא אמר, חטאנו לפניך, באמת לא מגיע לנו. עשה עמנו למען שמך, במידת הרחמים. מידת הרחמים, קחו גשם. אז לא מפני שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר אותה. זה ההנהגה שלו במידת הדין, לפני שהקדוש ברוך הוא שיתף את התפארת, את הרחמים. אבל רבי עקיבא, הוא היה הולך עם כל החבר'ה, הלכה כבית הלל, לכן אמר חטאנו לפניך, עשה עמנו למען שמך, אפילו שלא מגיע לנו, תן לנו. חבר'ה. Eso ta Rabbi Kia bara binsu biza Arab para bio si de mercado para so ana la mon ke ha bi na Arab ban se so ama bi to na bora mi ga timba ka no na pa ma timba ka lo le adu de le ama the apha lo ka sa pa aga ka lo bi ta na ka dos mi chi ko de so bio si de Rabbi Kia bara binsu ai ya so mi chi to the ka tu ni biza Arab para bio si de mercado ki cha ngai ham de ya da mo ngai ham ada tu Arab pas itu בנימין. תמשיך. tu ahit dia saya tu ta Arab pas itu lesi dong kisi mahi di dia kisi itu so di tu piam sera ahit di sa pe na Rabbi Yosi di mukra tu di na si di na thai apha lo na kia sa na apha lo na chi di yang na mi na tong si sa na a chi di yang ha yang na hit dia sun ki bole ko ham hing di Istilahnya Pauli pagi asyik itu juga hello na, kita tahu kah yang itu, dia tu pasti lesi cuma tu di nasi itu, Oh, ya lo hen ma خالهم شكل هي di nasi itu, hiji di kalau si lesi pakai di nasi satu dah, Pauli pagi yang ini na, pakai di ni ada ciro itu na, dia tu alum sih ni itu, dia tu di rakhamim di happy. Kutu na pa ko na ne ai ta zu bi sam de la bi oi si tu si mi ta zo sai zo ta ra pan sai no ya zu hi ji khang na chun lai si chung a hin cha di kim mi za nam pa no vin hi ji pa zu di nu de a chi zo de de cha hi ji din pa zo ko din de am de la pa thin din ne zo zo leng de vi jing zong ipina se ka kai na tu tan na ma sa ko ya ma di lo cha din hiya zo si bol khalo mu kha ko chi En tzadik se יעשה טוב ולא יחטא. לאיזה צום הצדיק צita bongso hapo iti. Tongsit bolo hela tzadik. Tzadik itu kala niu tsaga kile ha hapo kiji. Kadang usman ke tzadik de di hapo iti na. Ge hong kile ha lo de. Ana ume de so a umso. Ko he mi tham tsa ho iti. Ti tham tsa hen ho la lenga zu de bi yo si de mi no ka zu kha de de. Ai ya zu ama zu mi mo la pet mà vặt sai gì hết đấy ai thì tôi biết xem cái mà in à do là tiếng là biểu sĩ số democrat số à student cái à phải các bạn sung à phải đi hết đấy rồi hầu in second công hiểu là công cái là second nông cái đó na và thiên cô mà không dia second là cái na nông second là hình mà bên đó chỉ cô mà sang á second là cái chết à phải chết đi hết sẽ tâm rồi anh vì second bao giờ này ngay đâu có thì second là chỉ là không tại áp dụng thôi thôi rồi cái nung rồi thì nung này đó na rapa mi happy na pa ko mà cái gì đi rapa su ko rapa si chu second là cái na ok có thể khảo bộ minute nhà là cái đó second là cái có thể khảo bộ thôi mà có mình cái gì hay này na không phải nên face cái này đó hay that's
רבי עקיבא אתה רבי אליעזר הגדול נטו צצו הדי רבי אליעזר הגדול נטו צדיקים הולה דאצו חד הדי אסמו מו הייתה איזו פתין דינה דינזו דיקיטין זו קיצ'ב נהי לא רבי אליעזר הגדול הבי זה היצי דינה אבולום נה ועתן דיין סייתם נה נפי דיון נה ראוי בעד נפי דיון ראוי לא נפי לא דיין סו מעטאו נהי איזו ayat al patine ne terbi le da gadol tawazu aban he mi pite paule pa ya hoi lo pi lo di yang zan nga da liu hin na bi ki ba la su ti lo ala bi ki ba ma zu ribono sulalam khatanu de pane pa pa kai ka so si ta we patine so si ta na ai la pa kai ka so si ba nang min chinga ni ne pi ne ti kin na thì phải là được cảm ơn thiên nga chứ na cho sự kiện này cảm ơn thiên nga chứ na có là cầu nên là anh ngày đó mà ta giúp tuyệt vời trong một cái טוב, מה זה נוגע אלינו? אז אני חייב לספר לכם עוד סיפור קטן. כתוב, ואני אתן לכם הקדמה, כתוב בגמרא במסכת ברכות, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר. שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, שאלו אותו שאלה, אמרו לו ריבונו של עולם, אתה כתבת בתורתך, אשר לא יישא פנים לגוי, ולא ייקח שוחד. אצל הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להגיד לו, כמה שקלים, אין, לא ייקח שוחד, לא יישא פנים, אתה לא יכול להגיד לו, תשמע, אנחנו חברים, נו הרב, אין, לא יישא פנים לגוי, לא ייקח שוחד, קדוש ברוך הוא, אין אצלו פרוטקציות. שאלו המלאכים, ואיך אתה נושא להם פנים לישראל, שנאמר יישא השם פניו אליך? מה זה פרוטקציות? מה אתה עובד נגד החוקים של עצמך? מה ענה להם הקדוש ברוך הוא? הוא ענה להם בשאלה. אומרים שיהודי עונה בשאלה. מה הוא ענה להם? אמר להם, ואיך לא אשא להם פנים? והלא אני כתבתי בתורתי, ואכלת ושבעת וברכת, לא שבעת, לא חייב. והם החמירו על עצמם עד כזית ועד כבצע. אפילו כזית וכבצע, ברכים ברכת המזון. אני חייב לעשות להם פרוטקציות. ולא מובן התשובה של הקדוש ברוך הוא, מה קשור? אז הם אנשים טובים, תגיד להם תודה רבה, אבל יש חוקים, לא יישא פנים לגוי, לא ייקח שוחד, לא מובן התשובה של הקדוש ברוך הוא. תראו. Rồi sẽ vào một hiện trình này được á, có thứ sinh phải sẽ để được thế này, mình biết rằng được thế với nó làm zoom này, ta phán sẽ giúp biết rằng cái này khác mà là phải sai rồi, mà là phải sai rồi thì khác phát triển công bằng và để bonus sẽ lo làm, phát triển vì ha, cuối trong cái này về, sẽ không có Torah vì thế sẽ học đàn nó xin hiện thế rồi, vì sẽ phát triển tại khi này về thế rồi. Orang ini sim sop na video ko hi itu Arab pada itu pasti itu ini asu saya itu bantu nang koma saya feeling hong hi itu mi po mi cha na hong hi itu akhirnya pakai na bol hi khana hong itu fi hai Torah anak na don na dan pa na pal ke itu ada sebenarnya Torah Isa se panap mereka pakai nang ada saksi ngai tuan deh atau ada feeling bolo di kilo dia saya boleh nak tu saya nak kilo dia pakai bisa kade isu ini kau bolo kilo juga PCA bolo kilo juga bantu PCA ken Torah tu kesaya tu PT kesaya tele berakhalta besebata berakta lagi esok nani ding na badin tambah mana saya tidak dia itu. Amun people le valo kazai sia ni awazong ditambah kita. Oh kazai na kabaita huma ditambah be ikin no he na. Itu tu ken ka sekal wala bol. Jala ken no amun ke sekal wala tilpai bol dia wazong ken dong amun ka sekal wala tilpak bol ngai he. Ibi ko santai kita dong di tawar he. הסברת להם את הקושייה על הקדוש ברוך הוא? על מה? מה התשובה? זו שאלה. אז באמת צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא ענה למלאכים, לא מובן.
צודקים בשאלה. מה זה קשור עד כזית ועד כביצה? מה זה קשור? יש כללים ויש חוקים בעולם. אלא התשובה היא שיש לקדוש ברוך הוא עוד כלל, עוד חוק. מה החוק? מידה כנגד מידה. מה שאתה עושה, ככה יעשו לך. אז אם בן אדם מתנהג לפנים משורת הדין, אז מצד הדין צריך להתנהג איתו לפנים משורת הדין. זה לא נקרא פרוטקציה, זה הדין. זה החוק, מידה כנגד מידה. ואני אספר לכם סיפור, תגיד להם את התירוץ הזה בסוף. סיפור שתבינו למה אני מתכוון. היה איזה בן אדם אחד, היה לו, איפה האוטו של אנוש, מסכן. היה לו אוטו ישן. אוטו של אנוש דווקא הוא חדש יחסית. והיה לו אוטו ישן, סובארו ישן. אבל אומרים שהסובארו הוא נוסע גם בלי מנוע. הוא אף פעם לא מתקלקל. אבל הוא ישן. אם למשל הוא רוצה לפתוח את החלון עם מברג, אין ידיות. בגג יש לו 6 טיובות של סיליקון, שלא ייכנס גשם, כל חלודה. אבל האוטו נוסע מצוין, המנוע חזק מאוד, נוסע. אבל, אתם יודעים, צריך להתקדם בחיים. אנשים רוצים להתקדם רק בשטויות, לא ברוחניות. והוא החליט שהוא חייב להתקדם בחיים, ולקנות אוטו יותר משוכלל. ואיפה חזקיה? ומה אני אגיד לכם? הוא החליט לעצמו, שאם הוא קונה אוטו חדש, זה רק מהניילון, לא יד 2. לא אלדן ולא זה, ישר מחברת טויוטה בעצמה. וזה עולה הרבה כסף. אבל מה לא עושים בשביל הכסף? בשביל המטרה העליונה, לקנות טויוטה קורולה חדשה. והוא עבד במקום 8 שעות, 12 שעות. משמרת שנייה ושלישית. אתם יודעים, לעבוד זה הכללה שנתקלל אדם הראשון. יש כאלה, לא מספיק להם הכללה 8 שעות, הם לוקחים אותה בשעות נוספות. אבל מה לא עושים? בשביל המטרה הנכספת, לקנות אוטו חדש. והוא עובד יום, עובד לילה, ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, ואחרי כמה וכמה חודשים מאומצים, הוא הלך לחברת טויוטה באשקלון, והזמין קורולה שנת 2022. טוב, אתם יודעים, בחברה שם יש תמונות, ראית איזה ספר עם תמונות, מבפנים, מבחוץ, איזה מגרה זה, וואי. ואומרים לו, תבחר, מה אתה רוצה? טוב, הוא בחר, אחר כך אומרים לו, איזה צבע אתה רוצה? מה, אני רוצה צבע מטלי כסוף, כסף מבריק. טוב, אמרו, אין לנו במלאי, נגמר לנו הצבע הזה, אבל עוד חודש יגיע באונייה, יגיע המלאי חדש. אמר, טוב, כבר חיכיתי כל כך הרבה זמן, אני אחכה עוד חודש, לא יקרה כלום, אין מה לעשות. מחכה בציפייה לקורולה החדשה, אבל בינתיים עם מה הוא נוסע? עם הסובארו הישנה. טוב, הוא אומר לעצמו, אולי אני אמכור את הסובארו, ואני אכסה את הביטוח חובה של הטויוטה. את הביטוח, לא את ה... והוא בא לחבר שלו, אומר לו, תשמע, האוטו מצב מכני מצוין, סע לטבריה, תחזור, מנוע חזק, טסט לשנה, הכל מצוין. טוב. והוא אומר לו, כמה אתה רוצה על האוטו? לא, תשמע, האוטו הזה, אני קשור אליו נפשית. בשבילך, 1,500 שקל, קח את האוטו. אמר לו, תגיד לי, תראה איזה טרנת. אם יתנו לך 500 שקל על האוטו, תגיד תודה רבה. אמר לו, אבל איך יכול להיות? אני להחליף 4 גלגלים, עלה לי 1,200 שקל. ואתה רוצה למכור לך את כל האוטו ב-500 שקל? אומר לו, אני עוד נותן לך מחיר טוב, גם את זה לא בטוח שיתנו לך. הוא התייאש לגמרי, אמר, אני לא מוכר, אני אשאיר אותו בשטח, ולחלקים כבר אני ארוויח יותר. חבר. အမှန်မှန်ဒီစေပါမအတော့ဘာတိတိုင်ပါတူစနာလေအဲ့ဒါဒီစေပါဒီတော့ကေဘာရီဘောနဆိုတော့နာမဆုစေပါဆိုအဒီတေးစေဆောင်
Adil sudah nilai dan itu dan ini mimpan yang tidak tahu di mana dan kita perlu kita lihat itu. Ada tu dan tu dan ini tidak tahu tu tu dan ramai ini pak nak kekepai ini sedikit ini saya pandang kita ini. Ayolah hok pasu siapa nak kita lihat. Ini dia sama bangga tu pasti ni bisa. Itu kita dan ini itu hendak itu cuma tu dan kan ini soal kita ni. Itu dan tu Nida kini nida. Nang pano boleh, mina pano boleh. Dia na asin boleh, asian boleh. Sunung min nang mi sumara sede, min nang sede sedang boleh na. Itu ini. Itu mida tu kan ini itu. Ada atau monti bolam sede. Kaya dengar be kadai pa azu amon khase na kalau itu adin ini itu. Nah le adin ini itu. Ada azu kadai pada ke thang ba ta le ba su ken zong ka hok pa su ko do tin amo kadai pa til phai bo bi de ba su ki pa ma ki nu ka pi ma ye e zo bi ji zo su a di ni ye de le zu me a pha bo la le a pha ki pi di a si bo la le a si ki pi di ye de zo ai de zo a pha in bo bi de ba til phai bo bi de ba til pha ka bo bi hi bo ye a to de le ni pa na le a hin la hin si pa ye tin de ma zo a la pa in sim pha se de Ipi tu singam tele, subaro tu sing tahu, no tahu dong na, apa lang lah itu berapa, subaro gitu itu gari lah ada apa, berapa lah ya, tu mau tahu na, apa gari perjalanan tu, telepon tu macam kamera tu, ni na telepon tu yang dulu na dengan, tu mana, gari perjalanan tu automatic itu, na mungkin ada screwdriver, itu aku mau Itu ada nama dia tu. Ayolah, amesin tu, oi sana lah itu na. Itu tu amai hide jadi itu. Ayolah ni kan yang kita tahu mas. Dari sini usia ham tahu long di dia. Bisa itu aja kagari. Ini apa ini gari kata Toyota Corolla. Nah, Corolla kan itu tadi. Corolla. Kita pun agak sih, naik lagi sim kali tak kayak itu deh. Loh, agak cincin agak banyak itu. Agak banyak itu, aja tu amahnya kali harapan saya so lihat kan orang ini sama aku kali style lah tu lah orang kan. Nah berarti, nah tapi pen kita nanti nah. Berarti tu jangan dan juga dah tu mana. Berarti ini. Tak tahu nah tu kali kan kita tahu. Jika dia apa nak tu Kalau lebih nanti bang sama ini, kalau sama saya tasem, secara saya מטאלי כסוף. metallic kasut ini. כסף. Saya kan saya mengasum bang itu silver, nanti orang pantai itu kalau tu nuara sekali tu, sumkan lalu ini, bang balik itu. Itu pas ini. Có một đi sẽ supi có cái này thì để cho tôi hiện chỉ用你học kiến là không nghe để học kiến tiếng là rất là khó không gì thế này mà gì nó cái tiếng là真的để cái gì này để học được thế này ok cùng hít đi chân hay hít đi chân cái ngã ta tôi học không tôi mà ta hành ngà để đi hết thế là in là làm cái đấy là ai à ba sẽ cho suba có cái gì từng hết rồi lắm pia xin đi coi thế rồi harapan hampir amesin mungkin oleh tinggi gitu. אמרת להם על הקללה של אדם הראשון? harapan itu awalnya bisa terjadi juga itu mana itu ada masuk lagi loh. Nah, atau main tos nah harapan itu ada marisan tuh pasti ini agak susah. Nah, minhan kungkal kita jual satu meter sama mana? Asyik min habis meter itu berapa? Kungkal kita apa nasu habis na, lala habis sumber. Kita tu bisa, ini semua tu boleh na, agak itu ada yang ada. To, ini orang tu naya mah bisa, to agak itu orang naya lo, so lagi kita naya lo, nak kain to ini agak itu buat dengan teks. Nah. Agak yang penting lah, teks adanya kagari Subaru kaki Subi. Tak tahu lupa kamu kan kita Subi
kagani kita ini ada anak baik kita bangahan sih semua loh bisa tes kita itu kungkat fuya baik itu ametin 100% hoy loh patilah anak yang sang dari bangat anu kane sufi kita di tengah ini min zangan nabi ada ke zangan di kati zangan boy kita ama bisa ya ini itu akan di sisi bukan kira lah sampai nambah itu itu zangan kira itu zangan tapi kayak gitu aloi pansa itu baik kan kalau si zangan tapi gue ini kok mencila tempang apa ini yang kan orang canggih dia ama bisa itu hele zulo nanti kalau apa nak dia tu nilai jingting dah kan kangai sama akan tapi kita dah kami nana kita dah mesin all dah tu kita boleh kita טוב, בינתיים הוא נוסע עם הסוברו, אין לו, הטיוטה עוד לא הגיעה. טוב, והנה יום אחד הבן אדם הזה, אתם יודעים, היה לו מריבה גדולה עם אשתו, שלום בית. אני עשיתי סקר, כמעט בכל בית יש את המריבה הזאת. אשתו של בעל הסוברו אומרת לו, אתה בעלי לחברים שלך, תנשמה אתה תיתן, אבל בבית אפילו מנורה אתה לא מחליט, אתה לא עושה כלום, אין אוכל לילדים, אין חלב, אין סנדוויצ'ים בבוקר, העיקר לעזור לאחרים. ומה איתי? אוי, מה הוא יעשה? ומה לא עושים בשביל שלום בית? אפילו שמו של הקדוש ברוך הוא נמחה בשביל שלום בית. מה הוא עושה? מיד הוא אומר, אני חייב להראות שאני עושה משהו. מיד נכנס לסוברו שלו, ללכת למכולת, לסופר, לקנות סנדוויץ', אוכל, חלב. הוא נכנס והוא חושב מה הוא יגיד לאשתו. הוא שם רוורס, טח. לא, סליחה, אני טעיתי. זה לא בעל הסוברו, זה השכן של בעל הסוברו. זה לא בעל הסוברו, זה השכן של בעל הסוברו. בעל הסוברו לא היה לו בעיות. הוא היה עם הסוברו מבסוט. והשכן שלו נכנס בו בדיוק בכנף היחיד שהיה ישר באוטו. כבר הכל היה עקום, זה ישן. ועל המזל שלו, בעל הסוברו עומד שם, אומר לו, תגיד לי, אתה לא יודע איך נוסעים? מה אתה עושה? והוא חושב מה הוא יגיד לאשתו, פתאום נפל לו עליו הצרה הזאת עם השכן שלו. והוא אומר לו, כן, אז מה אתה רוצה? מה זה מה אני רוצה? אתה שברת לי את הכנף. טוב, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לו, מה זה מה אני רוצה? בוא איתי למוסך שמתקנים מכוניות ונבדוק מה הנזק. טוב, לא היה לו ברירה, הולך איתו למוסך. הולכים למוסך והשם המתקן בודק, אתם יודעים איך הם מושכים זמן שם כדי להרוויח עוד כסף, ובודק 3 שעות כאילו זה משהו מסובך ואי אפשר לתקן, ובודק, אומר לו, תשמע, הכנף של הסוברו זה פלסטיק, ניילון, אי אפשר ליישר פלסטיק, אי אפשר, זה חייב להחליף חדש. טוב, כמה עולה חדש? בודק, אומר לו, תשמע, בשבילך, כולל צביעה והרכבה, כולל הכל, 1,200 שקל. אני שואל אתכם שאלה, מישהו בעולם יכול להגיד שהוא לא חייב? ודאי שהוא חייב, על פי הדין, על פי ההלכה, על פי החוק, הוא עיקם, לא צריך ליישר, אבל ריבונו של עולם, אתה זורק עוד יומיים את האוטו, אפילו פרייר אף אחד לא יגיד, כל האוטו עקוב, אז עוד כנף עקוב, מה יקרה? לא, אני אראה לו, הוא חייב. אם אתה תוותר מידה כנגד מידה מהשמיים יוותרו לך. הקדוש ברוך הוא נותן לנו בעולם הזה הזדמנויות. עשו לי, פגעו בי, הרביצו לי, נכון? הכל טוב יפה. באמת, הם לא צודקים. אבל האם אתה חושב שאתה מושלם? כמו רבי אליעזר? או שאתה כמו רבי עקיבא. אם אתה תוותר זה משתלם, מידה כנגד מידה יוותרו לך. קורה לנו בחיים, קורה לנו שעושים לנו כל מיני דברים, אבל תוותר
מידה כנגד מידה גם הקדוש ברוך הוא יוותר לך. עם השולחנת האוטו והשכן שלו רב עם אשתו. Betul, ini kita tidak, harapan itu dari time atau Subaru atau bagaimana, kalau kayak gitu itu, kalau pada Subaru atau bagaimana itu dari apa? Ini kan itu kita tahu kongkong jitu tu kena si, ini kita ada harapan 100% 80% terbang awal mental itu, bisa andi nonji pak orang aseu, namun paling ada Zat yung là cái thôn nó thấy này tu thì nó bị thế là zinu ali thì là bồi nó phát cái này thế đi đăng lên nắng hè cái gì là ní gì thế đang đi kia nào hơn cả rồi các chân đi khả năng là tuần này thì rồi bông ấy mà bây giờ xong thì cái zinu thì pin cao cầu để đó thế cái gì này đã cho gari xuống ngã bùn này cái gì lên trên top khả năng là tổ bị tổ lên cái bảo tàng để chứ agar yang mau tidak ngaruh tak akan menghidap, Subaru atau Takai, Subaru atau Takai na, alamat itu, Subaru tu, abon sakit kok itu, tak, sudah sangkai itu, tak apa abon kok tanya, Tuhan itu, ada mudah kita itu, Subaru dari mana gari tahu tak kau, itu pun na, gari nak susit tak ini. Tahu na, ipina deh, ipina deh dia, workshop macam itu sebenarnya, workshop macam mana? Agak cium na lehin, workshop ni pasun, Arab nanti tu workshop ni aku salah dia tu, jangan nanti tu agak su, tahu tu apa jadi lalu dia tu, dia tu style tu kau itu tu pang aceh, kamu tahu ni, wah subi, gari ni apa ini? Na plastik ni boleh jadi ni macam apa? Ada tu kezam din dia na plastik ni kezam pay, tigo kezam pay. Jadi tu kayak sama. Nu izat nak ada kezam. Pak kita itu na nang ni dia kalau si sama jenis. Sama jenis tapi jenis. Depan ada apa tu sana tu so. Hicalaya agari tak si pasal tapi nung ada tidak. Hal-hal juga saya yang macam tapi asuksil. Nah, Medina kau dulu saya macam asuksil. Mihingin saya yang macam asal tu dia. Ahila Arab saya tu ribuan seorang Subaru tu ada kena kan pantak komau dia itu. Ni kan ini tu tiada payung dia itu. Kau macam abon asyik tak ajalah anjing. Acara agak sang fel tu, apa tu kalau hidup dia itu, jadi thai na pay tu dia, ngai tu ni, nah, itu sih nanti ngaku sang itu, abot agari osi sudah tu kata, nah ne, agari osi, zat tu mungkin mau kan, ayah itu saya tahu, Arab pasal tu ngai tu ni itu, ada tu pihak itu tu ngai dah mana, cuma ngai cilo ni, ngai tu anak camp dia itu ngai tu, nah. Patung pan kamera nak matra kempang itu yang mangai dam di sudang di yang di mana Christian non sasu itu ngasu si dia cuma su dia pun bahasa su ni macam jadi mama patung pan kamera itu si dia cuma setu bah tinggal di yang nangai dam di itu nangai dam ini aman bisa lo kangai lo dia Arab pasal itu Rabbi ada zat bermaksud nasadik ni itu Rabbi kibat tu ni apa itu tu nang kibat ni itu nang lumai tu lo aman isat dia nang nak cerita nak pakai ni ngai dah orang tahu dia itu ada pasien pan nang nang cepat orang ngai tam lo kita nang tu orang ngai tam lo nah ada seorang pasal itu sun bopo dia itu ngai tam nang tidak sun nang tiang dia amon nang ngai tam itu אני אסיים במה שהתחלנו. תלמידי רבי עקיבא מתו בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. ובגלל זה אסור להתחתן. אני אמרתי לאור שמותר לו להתחתן גם עכשיו. אני מתיר לו. הנה, גדעון מסכים. יש לו כבר, מה? סתם. כמה דברים אנחנו נוהגים
שלא לעשות דברים לזכר מה שהיה תלמידי רבי עקיבא. מה אכפת לנו מה היה פעם? היום אנחנו מושלמים. אלא התשובה היא שאנחנו צריכים לתקן את החטא של תלמידי רבי עקיבא. ולכם בחורים, אתם נמצאים בישיבה, ולפעמים יש בעיות, פתאום זה צוחק עליי, זה אומר לי ככה, יש קשיים. תעשו לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין. נכון, המשגיח צעק עליי אפילו שלא מגיע לי, זה עשה לי ככה, זה אמר לי ככה. זה משתלם לוותר. מי שעושה לפנים משורת הדין, אז מידה כנגד מידה הקדוש ברוך הוא עושה איתו לפנים משורת הדין. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שתצליחו ותעלו מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון. תתרגם להם, תרגם מה? שהם בישיבה, שלא יתעצבנו יותר מדי. לא רק עם הרב, גם עם הבחורים בינם לבין עצמם. תברך אותם שיצליחו. בשם הרב, בשם הרב. יצליחו ויגמרו את כל הש"ס. בשם הרב אני. יתחילו ללמוד את כל האלקוט יוסף, את כל הש"ס, לאט לאט. טוב, זה הרב דוד, אתה צריך לתרגם. טוב, כל הבחורים, אתם רואים את הבחורצ'יק הזה? לא עליך, אני לא מדבר עליך. אתה יכול ללכת. אתם רואים את השמחה הזה? הוא בסך הכל לא יודע שום דבר, אל תחשבו שהוא יודע משהו. הוא לא יודע ילקוט יוסף, כל יום 2 הלכות. עד שבסוף הוא למד את כל הילקוט יוסף. כל יום 2 משניות. עד שהוא למד את כל 6 ספרים. כל יום, אבל קבוע כל יום. שתזכו בעזרת השם לגמור את הכל בעזרת השם. חייב להגיד להם בשמחה. חכה. שמחה נמורצו לנה. ילקוד יוסף הדין ישימת צעיה תוני ניחואה. אמה כי הוא הלכו ולאוזן. Ibonu wa tu ni khwai din mun pa ve vin lang hele sun kum ke hor hun tila 2007 la ta bang heta loi to ai pi hai Baruch Hashem zakhinu i ham phat naulin ta emu ta uzu Avrahim akho kha shur pe diki bat lo akho kha torazil panta tu ya hile tu dora tu khangai hon mi khanin kin abul ka panatizan hai khanin somni le nilam esrim vestem otiot dungdu ya na gitu cina yeshiva hedulu le emoh aku na khil hangum na jeng la amoh aku na idan hung tambe hung tuni ni khwa Israel gama tuni ni khwa Israel gama torazil talbide khami za nei ta ba i ham phat nau chuai chu huti hi le tua no ho chiwa to yo sin na loi te ho khat tam ngai lo pi som gup lang hin ta ji long chiwa to yong mi khanin mi khat me an kai lu na le za le som ni hi wei chu Huti ya hele pi hai mi khanin khada siam phanai la siam phat leu si ami siam pa mitzvot boleu si ama hi ai chama aki simai zo huti le panhala la izil banuwa tip ne be ki gut ngai zo mi lut ki gut ding lut pa ko na mitzva le tora mitzvot pa no ne be ki gut ngai zo pathen mai bu win tin hat to pe tin tun ravilan ga ba hong en chiwa dinga
hinuk lang ating amopo na linta na imihin, tora het gina linta na imihin, ya so amang ikowin aman, panong natin bikaw tara. ברשות ראש הישיבה, הרב הגאון הגדול, הרב חננאל גמליאל, שליטה. ברשות ראש הקהילה, מגדולי מזכי הרבים בדורנו, ידידי ורעי, הגאון הגדול, רבי דוד לאונגדים, שליטה. קהל קדוש, אברכים, בחורי ישיבות, קדושים. האמת, אתם פה כבר כמה שעות, עוסקים בתורה, שומעים דברי תורה. מה נותר? אז אני רק אגיד קצת דברים, דברי אגדה מושכים את הלב. פרשת השבוע, אנחנו קוראים פרשת קדושים. במדרש, מדרש רבה אומר, למה נסמכה פרשת עריות של אחרי מות, סוף פרשת אחרי מות שקראנו, התורה ציוותה על כל ענייני הפרישות מהעריות. ומיד התורה ציוותה והייתם קדושים, כי קדוש אני השם. אומר המדרש, למה נסמכה פרשת עריות לפרשת קדושים? לומר לך שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא פרישות, בעניין הזה של הערווה, אתה מוצא קדושה. שהרי אמרה על אלישע שהוא איש קדוש, איש קדוש אתה. אומר המדרש, מה ראתה בו? יש אומרים שראתה שהסדין שלו היה נקי, לא ראתה בו טומאה. ועוד יש אומרים שלא נתן עיניו בה, מעולם לא ראה את דמותה. לכן כינתה אותו בלשון קדוש. לכן התורה מצווה מיד בסמיכות לפרשת עריות, והייתם קדושים כי קדוש אני. הבן איש חי אומר, והייתם קדושים כי קדוש אני. מה זה כי קדוש אני? בגלל שאני קדוש אני מצווה אתכם על הקדושה? מה זה שייך? השם קדוש כי הוא קדוש. אנחנו בשר אדם, יש לנו יצר הרע, לבורא עולם אין יצר הרע. הוא שולט על היצר הרע, הוא ברא את היצר הרע. אז מה זה שכתוב? והייתם קדושים כי קדוש אני. בגלל שאני קדוש, אז זה סיבה שאתם תהיו קדושים? לא. זו לא הכוונה. אלא הכוונה אם יבוא אדם ויאמר, איך אפשר להיות קדוש? איך אפשר לפרוש מכל ענייני העולם הזה, מכל התאוות שבעולם הזה, בפרט בנושא הזה של היצר הרע הקשה, בפרט בדור שלנו, שנפרצו בו הרבה פרצות בנושא הזה של הקדושה, כמו הנושא הזה של המדיה והרחמנא ליצלן הרעים, הטמאים והשירים הפסולים, שירי אגבים, שזה דברים שמשפיעים מאוד מאוד על הנשמה, טמאים מאוד את הנשמה, זה מאוד קשה. אז אומר הבן איש חי, הכוונה היא, והייתם קדושים, אל תגידו איך אפשר להיות קדושים, כיוון שאתם חוצבתם, אנחנו חוצבנו, אנחנו חלק אלוקא ממעל, יש בידינו להגיע לקדושה עליונה. הקדושה שאנחנו צריכים להגיע אליה זה דבקות בקדוש ברוך הוא, שלא יהיה שום הבדלה ושום הפרדה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. רבותינו אומרים, כל דבר חומרי וגשמי זה הפרדה וחציצה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן התורה אומרת, והייתם קדושים כי קדוש אני מצווה אתכם על הקדושה, כיוון שיש לכם את היכולת, אתם יכולים להיות קדושים. אבל באמת צריך לדעת שהיצר הרע הוא קשה מאוד. כפי שהגמרא במסכת קידושין אומרת, כמה קשה יצר הרע
שהרי בוראו קוראו רע, שנאמר יצר לב האדם רע מנעוריו. הקדוש ברוך הוא קרא ליצר הרע בשם רע, אז אם הוא קרא לו רע, אז כמה קשה היצר הרע? קשה ביותר. ותראו שהגמרא במסכת קידושין בסוף הפרק בדף פ"א עמוד א' ובדף פ"א עמוד ב', גמרא מביאה כל מיני מעשיות שאם התלמוד לא היה כותב אותם, לא היה ניתן להעלות על הדעת שיקרו דברים כאלו. הגמרא מספרת על רב עמרם חסידה. רב עמרם חסידה היה איש קדוש, חסיד, הגמרא מכנה אותו בשם חסיד, ביחס לבני דורו, ביחס לשאר האמוראים, שאר התנאים, משמע שהוא היה מורא מעם, אפילו ביחס לדורו. הגמרא מספרת שמה מעשה נורא. רב עמרם חסידה היה פודה שבויות. הגויים היו לוקחים בשבי בנות ישראל, והוא היה מציל אותם. לוקח את ממונו ופודה אותם. כשבאו פעם אחת שבויות לביתו, הוא לא רצה שיתערבבו עם העבדים, אז הוא שם אותם בעלייה למעלה, בעליית גג, והיה חלון, זה נקרא שבגג נקרא ערובה. אז הייתה ערובה כדי להיכנס לגג, והיה סולם שהיה בו מסעוי ש10 אנשים לא יכולים להרים, כל כך כבד. אם אנחנו נדמיין לעצמנו היום איזה גרם מדרגות שיש לו 2 רלסים, אולי רוחב של 150 סנטימטר, בעובי של 8 מילימטר, 2 רלסים כאלו, מדרגות, הערבים ירימו. הגמרא אומרת 10 אנשים לא יכלו להרים את הגרם מדרגות, את הסולם, 10 אנשים. ופעם אחת ישב רב עמרם בבית, בדירה, בקומה הראשונה, ואחת השבויות הלכה, ואור הבית היכה על פניה, ורב עמרם מתוך חוסר שימת לב הרים את ראשו וראה את האור שעל פניה. הגמרא אומרת נכנס בו יצר הרע, מיד הוא קם ממקומו